טוב, המטרה של הסרטון הזה היא להתעסק באינפוט של המשתמש. כלומר, המשתמש רוצה להכניס נתונים ואנחנו רוצים לעבוד על זה. אז מה שיש בג'אווה נקרא סקנר. ואנחנו צריכים להוסיף כאילו ספרייה נוספת, שאנחנו נגיד import java.util.scanner כדי להשתמש בזה. אז scanner זה האובייקט שלנו, נקרא לו skn, שווה new scanner system.in. ככה אנחנו מביאים את האובייקט שיוכל לקלוט נתונים מהמשתמש. עכשיו, נגיד אני רוצה לקלוט, בוא נגיד את השם של המשתמש, אז system.out.println, נדפיס למשתמש הודעה שאומרת תכניס את השם שלך. אוקיי? יפה. ואז נקלוט את השם שלו. זאת אומרת, לתוך אובייקט שהוא string, נקרא לאובייקט הזה sname, שווה skn.nextline. זה אומר לו תקרא את השורה הבאה שהמשתמש מכניס אליך. ואז תדפיס למשתמש את השם שהוא שקלטנו. אז נעשה printline של your name is, שימו לב איך אני כותב את זה, ופלוס sname. אז בואו נראה מה זה נותן לנו, אם לא טעינו פה בכתיבות. שוב פעם, אנחנו יצרנו סקנר, הוצאנו הודעה למשתמש, תכניס את השם, קלטנו את השם של המשתמש, ועכשיו אנחנו מדפיסים. נגיד נקרא לו אלון, יפה, your name is אלון, סיימנו. עכשיו, נגיד אני רוצה לקלוט מספר ולא לקלוט מחרוזת, אז אנחנו יכולים לעשות next, שימו לב, יש פה כל nextים שאני רוצה. אז כדי לקלוט מספר אני עושה next int. בואו נעשה את זה. דרך אגב, זה מראה לנו איך שהאינטרנט הוא הכלי כדי, לדעתי, כדי לקלוט תכנות. פשוט שם יש את התשובות בדרך כלל. Next int, אז אנחנו נצטרך מפה אובייקט שהוא int, נקרא לו נגיד n number, ונגיד למשתמש enter number. אוקיי? יפה. ועכשיו, the number is this, ובואו נראה אם זה הצליח לנו. שוב פעם, עשינו סקנר, אמרנו לו את ה-next המתאים לאובייקט שאנחנו רוצים להכניס, ואנחנו רוצים לראות מה הבעיה פה. מה הבעיה פה? זה סימבול השני, n number, כן. סימבול הזה חייב להיות השם המתאים, מן הסתם, בואו נראה. טוב, אז נכניס את המספר נגיד 8, כדי שיהיה לנו סתם. יופי, אולי זה 8. זהו, אז זה היה המטרה של input output של המשתמש. זה הכל, זה המטרה של הסרטון הזה. זה הכל.